ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מאולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. תוכנית נוספת לפנינו, כשברקע מרחפים כל הדברים מסביב, הקלטות מנדלבליט, השקרים, הסיפורים. מה זה? אפשר לכתוב ספר ילדים כבר מהסיפור הזה, אבל זה לא כל כך לילדים, כי ילדים לא מלמדים אותם לשקר ולבלף ולשנות. ויש כאלה שהם נבחרי הציבור שלנו, או נציגי הציבור שלנו, כאלה שהם משפיעים עלינו, שעושים מה בא להם, מה שבא להם. וכולכם, תסלחו לי, יכולים לקפוץ. מה לעשות? ככה זה עובד בישראל. עוד מעט אנחנו ניגע גם בזה וגם בזה, ובעיקר בסרטונים שלכם מהבית. והיום, איזה סרטונים שלחתם לנו? או-ווה, הולך להיות כאן אש. הממד החמישי גנץ, לא שכחנו, הציבור לא שוכח. יש עוד הרבה דברים מעניינים, גם מעקב אחר התפתחויות. אתם זוכרים בתוכנית הקודמת, חברת הכנסת מאי גולן תפסה פרויקט שכאן דיברנו עליו והחליטה להגיש אותו כהצעת חוק. נדבר גם על זה, יש התקדמות בנושא שלכם, חיילי צהל העיקרים, יש התקדמות רבה. ועוד נושאים שיעלו כאן לחברי הכנסת שעוקבים אחרינו כאן בשידור, תקשיבו לכל העם, תשמעו מה יש להם לומר, תזרמו איתם. כי אתם יודעים, אחר כך בבחירות הם לא יזרמו איתכם. אז זאת התוכנית שכאן אנחנו כל הזמן נביא לכם את כל העם אליכם הביתה, לסלולר, לוואטסאפ, אתם תצטרכו לענות. ככה זה עובד בישראל, עורך דין יורם שפטל. ערב טוב. כל אני חייב ערב מצוין. אתקן אותך עם הוואטסאפ, עם הזה. לא, עזוב את הוואטסאפ. יש מילה כל כך יפה לפרויקט בעברית. מיזם. מיזם. למה לא להשתמש בה? מילה כל כך יפה. כשאומרים להם מיזם הם לא מבינים, אולי פרויקט הם יבינו. מבינים, מבינים היטב. מילה יפהפייה עברית יפה, שמחליפה את הלעז המכוער והדוחה שנאמר ונקרא כפרויקט. אני אגיד משהו אחר, אני אפתח את התוכנית במזל טוב. היום דונלד טראמפ, גדול נשיא ארצות הברית, מלך העולם, איש יקר ונהדר, חוגג 74. בלוויית נכדיו החבדניקים. אז אני יודע שהוא... אתה חושב שהוא יגיע ל-80, תהיה פה ריבונות? קודם כל, אני מקווה שהוא יגיע לקדנציה שנייה. זה דבר ראשון. כי הוא לא רק בעניין של ישראל, זה כל הוא קיר המגן, צריך לקבות הוא קיר המגן בפני הטרלול הפרוגרסיבי שאתה רואה אותו היום בארצות הברית, הנשיקות ברגליים, ביטולי המשטרה, בלעדיו הוא המגן בפניהם, אתה מבין? וכמו במיטב המסורת של האנציקלופדיות הסובייטיות, כן. מוחקים את העבר. בוודאי, איזה שאלה. מוחקים את העבר. כן. לא, כן. העולם נולד במהפכת אוקטובר. כן. לפני זה הכל הפקר, לא ראוי שיהיה, לא לדעת, לא לשמוע, לא לקרוא. מה זה הדבר הזה? מגיע לזה שצ'רצ'יל, שבאמת מבחינת יהודית הוא נבל שאין כמותו. ממש. סגר את שערי הארץ בשואה. לכל אורך השואה סגר את שערי הארץ. אבל את בריטניה הוא הציל. אין בכלל ספק בעניין. גם הייתה לו תרומה למפעל הציוני, כן? גם יורם, בוא נתחיל בזה. אז ממש לא, אבל זה בסדר, ויכוח אוקיי, אחר, ויכוח בסדר. אחר. אבל את בריטניה הוא ממש הציל. כן. ממש הציל את בריטניה ברוח קרב האדירה שהוא נסח בכל בריטי. ועכשיו באים משוגעים, שמאלנים, הרפש של המין האנושי, ורוצים לנתץ את האנדרטה שלו שניצבת במרכז לונדון. ולא רק איזה זה, איזה בושה, לא רק איזה זה, חרפה. גם המשטרה הבריטית עוצרת בסוף את אלה שהגנו על כן, הפסל. כן, כן, כן. אילן אלקריף כותב, ארי שם כל הכבוד, אבל הוא בן 73. אני קראתי... לא זה משנה. אז אני רוצה לא, לומר לא, לך לא, זה טעות. לא, שנייה. הוא בן 74. אני מכיוון אני אשוויץ. אתה מכיר את זה, תג אוהד מוביל בפייסבוק? אני מקבל של הרבה מקומות, גם של קרן וקסנר, זה כל אחד שמגיב מקבל. גם של 04. 04, ברור. אני קיבלתי השבוע טאג אוהד של דונלד טראמפ. ודונלד טראמפ בעצמו, אני מאוד מודה לאילן אלקריף, נכון? אבל אני מאוד מודה לו, אבל דונלד טראמפ בעצמו כותב שהוא בן 74. אולי הוא לא זוכר. אבל יכול להיות שאילן צודק. לא יודע. לא יודע. למרות שבגיל הזה זוכרים טוב, אני יכול לשאול את שפטל, פחות או יותר. שמע, יכול להיות שהוא באמת בן 74, כי אני זוכר שזמן קצר אחרי שהוא נבחר, הוא חגג את יום הולדתו ה-71. הגיל פחות חשוב, התרגיל הוא ה... נכון, צריך לומר, זה... בדרך אגב, המתחרה שלו על הישיבה, הזכות לשבת במשרד הסגלגל, בין 78. כן. בין 78. אנחנו נקווה שהוא יגיע גם ל-80 ו- כן. ולא יהיה שם בפנים. טוב, חברים, אנחנו רוצים לפתוח, הזכרתי כאן את הממד החמישי לפני זה,
בהמשך אנחנו גם נחזיר היום את הטרור המושתק סוף סוף ככה לסדר. יש, יש, זה חזר. עם הקורונה הכל כזה נמצא, נעסוק בזה, וגם בסקר מה הציבור חושב, האם חברי הכנסת צריכים להורות על, או לדרוש את פיתורי מנדלבליט בהמשך. אבל קודם כל בואו נראה את הסרטון של איריס גנץ. זה בשבילך. כל כך הרבה דברים קרו פה במדינה בשנה האחרונה, שכבר קשה לעקוב, יש כל כך הרבה שאלות, כל כך הרבה דברים שצריך לברר ולבדוק ולחקור, או האזרחים מרגישים ממש ממש חסרי עונים אפילו. מה קורה בממד החמישי? איפה הדבר הזה עומד? מי יחקור את זה? מי יורה לפתוח בחקירה? איפה זה עומד? האזרחים ממש מבולבלים. אני חושבת שהם... שזה מגיע למדינת ישראל, כל המצב הזה שהגענו אליו. נחמדה. מי יורה לפתוח? אולי ניסנקורן, שר המשפטים, שאמר רק השבוע... אולי לפתוח בפלים, הוא יפתח לך שוקולד. רק השבוע הוא אמר על פרשת מנדלבליט, שהחברים שלו שותפים בה, שזה מה שנקרא ביידיש אלטלוקשן, יטריות, כן. יטריות יש, קרות, יש משל שנות. פעם. איך אפשר להגיד שאתם חשפתם הראשונים את הדברים, ואחרי זה איילה חסון הצטרפה. ופה אני רוצה להגיד, קראתי את התגובה המחוצפת של מנדלבליט לאיילה חסון, שהוא פוסל אותה בתור עיתונאית, כי היא מתארת חצאי דברים, והיא עובדת ככה וזה, אבל רביב דרוקר הוא לא יכתוב את זה. אבל עיתונאים שמדליפים זה בסדר. בוודאי, זה בסדר. אלה מהצד שלו זה בסדר. ואם אנחנו הזכרנו את ניסנקורן, אז צריך לומר כך, הרעיון ההזוי והמביש והמחפיר, כן. שהוא נתן אתמול לדנה וייס, שבו הוא אמר אסור לגעת בבית המשפט העליון, כן. כלומר להנציח את הדיקטטורה של בגץ, אסור לתקוף את היועץ המשפטי, אסור לתקוף את הפרקליטות, הוא לא ייתן, הוא יהיה חומת מגן של הפרקליטות והיועץ המשפטי, זה למעשה... על פי ההיגיון העקום, המופרך וחסר התקדים של כתב האישום נגד נתניהו, למעשה יש כאן יחסי שוחד בינו בוודאי. לבין הממסד המשפטי. נכון. מה קורה? הוא מבטיח לממסד המשפטי להגן עליו בחירוף נפש מכל המעללים שהוא מבצע, לא חשוב מה הם יהיו, הוא מבטיח מה שלא יהיה, אני מגן עליכם. למה הוא עושה את זה? כי יש מתת. ומהו המתת? המתת הוא, כל עוד זה מה שאתה עושה, אנחנו לא נפתח בחקירה של הממד החמישי, כי חקירה כזאת יכולה להרוס את מה שנשאר, ולא נשאר הרבה מכחול לבן. אז לפי ההיגיון העקום, חסר התקדים, המופקר, שהוא באמת לא היה כמותו ב-244 שנות דמוקרטיה של סוג כזה של יחסים להגדיר אותו כשוחד, אבל לפי ההיגיון של כתב האישום יש כאן ממש יחסי שוחד, ממש יש כאן הגנה על מי שאמור לפתוח בחקירה, ומי שאמור לפתוח בחקירה לא יפתח בה תמורת ההגנה על כל מעל עליו. זה מוביל אותי... כל שם גם ניגוד עניינים, זה אחד תוך השני. זה מוביל אותי לנושא הבא. תראה, מאז ההתנגשות ביצחק רבין, ראש ממשלתנו האהוב, לשמאל יש מנטרה. כל ביקורת הופכת בעיניו להסתה. אני אומר לך שגם קודם לא הייתה, והסתה, ביקורת הופכת. עכשיו, מהשמאל זה עבר בשבוע האחרון גם לחונטה המשפטית. אני קורא היום ציוצים. ענת ברון, השופטת בית המשפט העליון, קיבלה מכתב איום, רע מאוד, צריך לחקור, הכל בסדר, שנייה. וגם להוקיע, וגם להוקיע. ולהוקיע, ולהוקיע. אבל הם, מה אומרים כל הצייצנים מטעמה? זה תולדות ההסתה. כלומר, אסור לבקר כבר את בית המשפט העליון, ובשנים האחרונות יש ביקורת טובה על בית המשפט העליון. דרך אגב, כשבאים לבית המשפט העליון, בצירוף של דוגמאות, ואומרים, מה שהוא דורש מכל העולם, הוא פותר בזה את עצמו. שקיפות. זוהי הביקורת הכי לגיטימית בעולם. כשבאים ואומרים שבית המשפט, כמו שאני אומר, נעשה למעשה הגוף הפוליטי החשוב והקובע ביותר במדינה. וזאת על סמך ציטטה מפסקי דין שאומרים, הכל שפיט ובמיוחד כל עניין פוליטי הוא שפיט. כלומר, אנחנו נפסוק בכל עניין פוליטי. כי אנחנו אומרים שכל עניין פוליטי הוא שפיט, אנחנו השופטים, אנחנו בית המשפט, כלומר אנחנו נכריע את ההכרעות הפוליטיות, כי אנחנו נצבע את זה בצבע משפטי.
אומרים את הדברים האלה, זה הביקורת הכי לגיטימית. טוב. הכי מתבקשת בדמוקרטיה, אצלהם זה הסתה. רגע, לפני שאנחנו נצא להפסקה, רויטל ציון, תודה על הפרגון שפה, אומרת, היינו הראשונים כאן עם הנושא ההתנפלות על סיפור הקלטות של מנדלבליט, כל הדברים האלה מסביב. גם צריך לומר משפט אחד, בלי להרחיב, פה לראשונה באולפן הזה, עוד בתל אביב כשהיינו, דיברנו על כך שהתיק נסגר, לא מחוסר אשמה. נכון. אמרנו את זה, קראנו את זה, הראינו את זה כמה וכמה פעמים. ונאמר את זה כמה מילים לאחר ההפסקה. אחר כך, כן. ורחמים אהרון שכותב, רוב חברי הליכוד הם דגים, אני לא רציתי לבחור בהם רק בביבי, אבל הם זוכים מההפקר. כך כותב רחמים אהרון, הפסקה קלה, אחר כך עוד נושאים סופר סופר מעניינים, גם על זה שחוסמים אתכם ברשת החברתית, כי אתם ימניים. כל זה אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים עם הסרטונים, השאלות שלכם מהבית, הדעות שלכם מהבית. לפני הכל רק נזכיר, אבי סבן וחבריו מארגנים מחאה גדולה ביום שלישי הקרוב, 7:30 בערב, כיכר גורן בפתח תקווה, אדון מנדלבליט, תחת הכותרת מנדלגייט. כן, זה בהחלט מנדלגייט והגיע הזמן, תחת הכותרת מנדלגייט חייב להתפטר, זאת ההפגנה, ימין מגיע להפגין. ואגב, גם אתם שם בשמאל, שוחרי האי-שחיתות, נקרא לזה כך, לא? אפשר לקרוא לזה כך, כן, שמי? כן. גם אתם צריכים להגיע להפגנה הזאת. המאבק בשחיתות. אתם צריכים לדרוש שמערכת המשפט תעבוד כמו שצריך, אתם שם בשמאל. אבל רק שזה נוח, רק שזה נוח, שזה... בוא נציין לטובה את אלדד יניב שצייץ כמה דברים על זה, בסדר? הוא חלק מהשמאל שצייץ נגד מנדלבליט, למרות שהוא לקח חצי צעד. הוא לא לקח את הצעד השלם שהוא בגלל זה... עשה את זה אחרי שהספיקו לתפור את נתניהו. לפני זה הוא לא עשה את זה. אתה צודק שאתה אומר שפרשת אשכנזי היא פרשת מנדלבליט. אבל פרשת מנדלבליט, לפי דעתי, היא פרשת שי ניצן. הכל, זאת הפרשה, היא מגיעה גם עד לגנץ. כי... היא מגיעה לכולם, כאן לגנץ. ולמרבה השערוריה, פרשת אשכנזי, מנדלבליט, נקראת פרשת הרפז. הרפז, כן. עכשיו, חברים, אני רוצה על עוד פרשה שהיא באמת קשה, זו תופעה שהולכת וגוברת וגוברת, ואתה נתקל בה, לא יודע, אני לא נתקלתי בה בשמאל, אתה נתקל בה בימין, אנחנו מקבלים המון, המון, המון הודעות על הנושא הזה. בואו תראו את הדברים של כפיר ונדון בנושא. שלום, חברים, מה שלומכם? נעים מאוד, שמי כפיר, אני רוצה לדבר איתכם על משהו שמאוד מאוד מכעיס אותי, ואני מאמין שמכעיס כמעט את כל אנשי הימין במדינה, זו השתקה שמבוצעת בפייסבוק. על פי חופש הביטוי, זכותנו לומר כל מה שאנחנו רוצים כמובן, במסגרת הכללים שכתובים בפייסבוק עצמו, ומה שקורה זה שאנחנו מנהלים שיחות, מגיבים, מעלים פוסטים שקשורים לימין, ומיד חוסמים אותנו. תחסמו עשרות פעמים על כל מילה שטותית, באמת, כתבתי למישהו, אתה שמאלני, מיד חסמו אותי 7 ימים. זה לא נורמלי, פשוט לא נורמלי. אני במשך כמה שנים, אני כל הזמן חסום מחדש בפייסבוק, אך ורק בגלל שלמישהו שם בפייסבוק לא מוצא חן בעיניו שאני איש ימין. המצב הזה חייב להיפסק. אני מקווה מאוד שתטפלו בזה. תודה. יום טוב. טוב, אז לפני שניגע בנושא הזה, חברי הכנסת שצופים בנו, ואתם צופים בנו, ואתם מתכתבים איתי בתוכניות, איפה אתם? לא מפריע לכם שחוסמים את אלה שבחרו בכם? אני לא פונה עכשיו דווקא לשמאל, כי שם קשה לי לראות מה מפריע להם שחוסמים ימין, אבל אולי יש שם גם איזה צדיק בכל הנושא הזה. בסדום. אז חברי הכנסת, אני מציע לכם, בואו, קחו את זה לידיים ותטפלו בנושא הזה. לפני הכל, משפט אחד, ארי, אני חייב להגיד לך גם שיש פרויקט שנקרא המשרוקית של גלובס. כן, המשרוקית של גלובס, החבר'ה הימניים. כן. הם הלכו ודיווחו על פוסט של 0404, שמה הרשומה, בסדר? הוא כבר מסתכל עליי, מה הציטוט בפייסבוק? בספר הפנים. ציטוט של השר דודי אמסלם. כן. ציטוט. ציטוט. דיווחו על זה פייק ניוז. נכון. ועל זה פייסבוק הגביל את הדף של 0404. יש הרבה שירויות. יש הרבה שירויות. אגב, זה עניין שאנחנו פונים אליו בעניין תביעה משפטית. וכל מיני רשתות הרי חוסמות את חופש הביטוי מטעם עצמם, אבל הן עושות את זה באופן מוטה ש-80% נחסמים אנשי הימין ו-20% אנשי שמאל. אני גם תוכל דוגמאות, אני אומר לך, זה... לא 20% אז אתה אומר 90, בסדר, מסכים איתך. עכשיו, יש איזו ועדה
אני לא יודע אם היא קשורה לפייסבוק באופן רשמי או למשהו, של משטרת המחשבות ברשת, ומי מונתה לחברה באותה ועדה? החברה שלך, אמי פלמור ממשרד המשפטים, זאת שאמיר אוחנה ניסה להדיח. זה מוביל אותי למשהו אחר. אם יש סכנה היום לחופש הביטוי, היא מצד השמאל בעולם, מצד הפרוגרסיבים, הרי הם סותמים פיות בכל דבר. כן, אבל יש מילים שאסור לומר. אני חייב רגע לקטוע, כן. כי בזמן שביקשתי מחברי כנסת להתייחס, הראשונה שכאן קופצת על הגלה הזאת, היא לא על הגלה, באה לטפל בעניין הזה, זאת הילד שקד, שכותבת לי, אם פייסבוק חוסמים אנשים בגלל הבעת דעות, שיחייגו אלינו ללשכה, אני אטפל בכל הודעה, היא נותנת גם את המספר 02-640-8435, אחר כך אנחנו מפרסם את המספר. תנסו להשיג שם את הילד שקד, שתדבר איתנו רגע בעניין הזה, מיד אנחנו נדבר איתה, אבל יורם, בחצי משפט. תראה, ספר הפנים זה גוף בריוני שמחזיק ברשותו את מאגר המידע הגדול ביותר בעולם. כן. הוא עושה בו שימוש לרעה, באשר למזומנים שהוא דוחף לכיסו מצד אחד, ומצד שני זה המוסד העליון היום בעולם שעוסק בסתימת פיות שלא מוצאים חן בעיני הבוס שלו, אדון צוקרברג. אני קוטע אותך כי חברת הכנסת איילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, נמצאת איתנו על הקו. איילת, ערב טוב. ערב טוב. אז קודם כל אני חייב לומר לך תודה, כי אנחנו כאן פונים לחברי כנסת, ואת מיד לקחת את הפרויקט הזה, שומעת על החסימות. אני חושב שגם עסקת פעם משהו בפייסבוק, אם אני לא טועה, נכון? היה איך איזה עניין. נכון, אני פעלתי מול פייסבוק משנת 2015, אם אתם זוכרים את גל הטרור שהיה אז. אז אנחנו רתמנו את פייסבוק להוריד דפים ופוסטים של מחבלים או של אנשים שקוראים לטרור. ואז באותה תקופה הם לא כך רצו להתעסק בזה. אנחנו באמת שמנו את זה לסדר היום, נפגשתי אז עם שר המשפטים הגרמני, שהיום הוא שר החוץ הגרמני, ויחד חוקקנו חוק בעצם שמחייב את פייסבוק, אצלנו זה לא עבר קריאה שנייה ושלישית, ראש הממשלה אז לא רצה, אבל שמחייב את פייסבוק להסיר תכנים שתומכים בטרור. עכשיו, מה שאתם מתארים זה תופעה מגונה, שבעצם מפלטרים דעות. זאת אומרת שאנשים שלא קוראים לאלימות או לא מוסיפים פייק ניוז, אלא רק מביאים דעות, אותם מסירים. לגמרי, אז לגמרי. גם בדקנו הילד חלק מהפוסטים, ראינו את הדברים שכתבו הגולשים, כל מיני מערות רגילות או דעות רגילות, שום דבר שלא נוגד גם את התקנון, אבל הם נחסמים מיד. אני רוצה לשאול. רגע, שנייה, יורם. בבקשה. אז אני מבין עכשיו, ממך, הילד, שאת ככה נותנת לנו את המספר שלכם בלשכה. כן, אפשר הכי טוב להתקשר אליי ללשכה או לכתוב לי הודעה בפייסבוק שלי. מי שנחסם בגלל הבעת דעות, אני מתחייבת לטפל מיידי. יפה, קודם כל, כל הכבוד. אפשר לטפל בו. כל הכבוד, ושימו לב, לא להציף סתם בפניות. מי שעובר על התקנון, לא תקבלו עזרה. מי שבאמת פועל על פי התקנון, וכותב דעות לגיטימיות ודברים שצריכים לכתוב, אז יש לנו כאן את הילד שקד שטפל בעניין. יורם, רוצה לשאול שאלה. כן, אני רוצה לשאול הילד, האם יש אפשרות מעשית לאסור על ספר הפנים, פייסבוק בלעז, לפסול כל רשומה, אלא אם כן היא מטיפה ישירות לאלימות, דבר שכמובן יכניס תחת כנפיו איסור כזה לגבי טרור, כי כל טרור הוא אלימות. כל טרור הוא קריאה לאלימות. האם יש דרך מעשית אפשרית לאסור על פייסבוק, על ספר הפנים, למחוק רשומות שאינן מסיתות לאלימות? תראה, ממה שאני חושבת, אני יכולה לחשוב יחד איתך, נראה לי שכלי של תובנות ייצוגיות במקרה הזה יכול לעבוד. אולי אפשר להגיש נגדם דבר כזה אם הם סתם מסירים פוסטים, אבל אני מעריכה שאתה יודע שהם מבטחים את עצמם בתקנון, וכשאתה עושה אני מסכים שאתה, אתה יודע, מתחבר לרשת החברתית, הם כנראה מבחינה משפטית מבטחים את עצמם ומגנים על עצמם מתביעות. אז בגדול נראה לי שהתשובה היא לא, אבל באופן פרטני אני בטוחה שאם הלשכה שלי פונה אליהם בגלל שהם הסירו סתם, אתה יודע, פוסט בגלל שהדעה לא באה טוב למישהו, אז זה מיד יחזירו.
כן, אני די מסכים איתך, כשיש פנייה שמגיעה מחברי כנסת, רצית הרי משהו לומר בעניין הזה? בעניין של ספר הפנים? לא, רציתי להגיד ערב טוב לילד, זה הכל. ערב טוב, זה ערב טוב כפול, ערב כי טוב, ערב טוב. הטיפול הזה חשוב ממני. באמת, שאזרחים פונים ו... נבחר ציבור מיד ככה בא ומטפל. רציתי להגיד... זה לא פשוט, מי שלא מבין את המשמעות, להתקשר ולקבל, להתקבל מיליון הודעות, זה לא פשוט להתעסק בזה. מי שמנסה לעשות עכשיו בית ספר לרשתות החברתיות, זה זה שחוגג היום 74, דונלד טראמפ. נכון. כן, בינתיים הם עושים לו גם, אבל לא פשוט. לא, לא, הוא יכול לעשות להם בית ספר. תן לי עוד קדנציה, כן, והוא יעשה להם בית ספר. חברת הכנסת אילת שקד, שרת המשפטים לשעבר, תודה לך על הטיפול הזה, אנחנו כמובן נעקוב יחד איתך. נראה את הפניות שמגיעות ונראה מה מתקדם בהמשך. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. אז שוב חברים, מי שנחסם ברשת הפייסבוק, אנחנו כאן לראשונה בישראל, מצליחים ליצור קשר, שיהיה לכם ישירות, כי בחברת פייסבוק עד שיענו לכם ייקח המון זמן, צריך גם לומר ולשים את האמת על השולחן, לא כל דבר זה יושב איזה מישהו במשרד בתל אביב וחוסם כי אתם ימין, אלא יש אלגוריתם והמון דיווחים של שמאל שגורמים להפלה, אז לא ישר לעשות קטם שלם על חברת פייסבוק, אבל צריך לטפל, כי אני מקבל רשומות, פוסטים בלעז, שהם באמת, כן, אני מפחד ממנו, שהם באמת כאלה מוזרים. הנה פה מישהו כותב, הוא אומר, כתבתי את המילה מסתננים, דוד ספרינט, ורק על זה כבר חסמו. מה זה? מי שכותב שאין עם פלסטינאי נחסם. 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 עכשיו, עכשיו לי יש ויכוח. אני טוען שהעם יכול להיבצע בשביל שנה. מישהו כתב השמאל ירד מהפסים, נחסם. ברור. אז זהו, גם יש פה גם מישהו שכותב, אני לא יודע כמה זה נכון, שהוא פרגן לטראמפ והוא נחסם. זה לא יאמן. אני דרך אגב, אני רוצה להגיד לך משהו, לא עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. בשנייה, כן, אנחנו צריכים לצאת. מעבר לזה, מעבר לתאיה הבסיסית שיש, כמות החסימות היא פונקציה של כמות הדיווחים והלשנות. אז תתאר לעצמך איזה צד מלשינים יותר. כן. כן, טוב, מפרגנים לנו כאן על התוכנית הזורמת והמעניינת עם הנושאים שחשובים לציבור. רויטל ציון כותבת, גם בטוויטר עושים בעיות, נכון? גם שם עושים בעיות. כשיכולים, עושים. ואנחנו צריכים לפעול יחד ולטפל אגב, צריך להבין, האלה. גם בעניין הזה יש ראש הנחש. וראש הנחש זה אדון צוקרברג. שקודם כל שבר שרשרת של 4,000 שנה והתחתן עם שיקסה. זה סינית עוד, נבח. זה קודם כל. חברים, הטלפון בלשכה של הילד שקד, או מי שנחסם יכול לשלוח אליה הודעה ברשת החברתית, בהודעה פרטית שם, באמצעות הפייסבוק שלה, ספר הפנים שלה, ובלשכה במספר 02-640-8435. 02-640-8435, אני מניח שחברת הכנסת הילד שקד הנחתה את הצוות שלה לטפל בכל הפניות של אלה שנחסמו בפייסבוק. שימו לב, מי שנחסם לשב, לא בגלל שהיה צריך להיחסם, אל תפנו סתם ותציקו, כי אני מניח שיש עשרות אלפים כאלה ברשת החברתית. הפסקה קלה, ומיד אנחנו חוזרים לעוד נושאים סופר מעניינים. מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, ביום חמישי ככה אלה עורך דין אייל פלטק בטור וידאו מצולם שהוא שלח אלינו את נושא חוק חסינות חיילים שבזמנו הוא יזם ולא הוגש לכנסת, לא עשו עם זה שם כלום. אנחנו כאן העלינו את הנושא הזה בשידור והראשונה שמיהרה להגיב הייתה חברת הכנסת מאי גולן שכתבה לי ביום חמישי שזה הזוי שחוק הזה לא עולה, צריך להגן על החיילים. והיא לוקחת את החוק הזה על עצמה. אנחנו כאן בתוכנית לא רק מדווחים על מה עושים חברי הכנסת, אלא גם עוקבים לוודא, ביצוע משימה, שהסיפור הזה מבוצע למען האזרחים. כל דבר שיש לכם חברים, לא אם דולף לכם הברז בשכונה, אבל דברים שהם אקוטים וברומו של ציבור, ששייכים לכלל הציבור, תעלו כאן לתוכנית, זה הסיפור כאן, ואנחנו נפעיל את חברי הכנסת, שבמילה צופים בנו, הם רק צריכים מישהו שככה ידליק, ידליק, יצית את אש העשייה, ובסוף זה נעשה. אז חברת הכנסת מאי גולן, שהבטיחה לטפל בזה, נפגשה היום. תנסו גם, כי ביקשתי ממאי גולן להיות איתנו על הקו בעניין הזה כדי להתקן מה קורה, תנסו להשיג אותה לקו הטלפון, אבל לפני זה, היום היא נפגשה כבר עם עורך דין אייל פלטק, ישבו על הצעת החוק. מה אומר החוק? סליחה, חסינות. אז רגע, בואו נראה קודם כל, יש לנו תמונה נכון מהפגישה. הנה, זו הפגישה שהייתה ממש לפני כמה שעות. מאי גולן, חברת הכנסת מאי גולן עם עורך דין אייל פלטק, שהוא סגן אלוף במילואים, באמת אכפת לאיש הזה המון מחיילי צהל, הוא עושה עבודה אדירה גם מאחורי הקלעים, גם בסיוע לחדשות 04-04, כל מיני פניות שאנחנו עושים משך השנים עם החיילים. החוק בגדול, בלי להיכנס
הוא אומר, חייל עכשיו בזירה מבצעית, נמצא בשטח, ירה במישהו, ביצע איזה פעולה, עיקם מישהו, לא ישר כלא ועוצרים אותו ובלגן. יש לו חסינות, קודם כל הוא נבדק במערכת הצבאית, כפי שצריך להיות. ומספיק עם מקרים כמו אלאור עזריה, וסיפורים הזויים אחרים. אתה מדבר, נבדק במערכת הצבאית, ברמה המבצעית-משמעתית. המבצעית-משמעתית. כן, זה לא בן אדם שיצא כן. עכשיו לשירותים ובדרך חיסל מישהו. כן. יוצא למבצע, חברון, דברים כאלה, נמצא במבצע, מקבל הוראות, שאני יודע שאתה מחייך כמו עכשיו איזה... לא, כי אני בסדר, כן. לא, כי אני נגד החוק הזה. אני, המערכת המשפטית היום, היא מסוגלת להתמודד עם המצבים האלה. מסוגלת? גם היא מסוגלת לגמור חיילים. אבל מה זאת אומרת? היא גומרת את הצבא, על מה אתה מדבר? היא גומרת את הצבא. אז מה תיתן? איך אומרים קרצה? זה חוק חסינות. תגיד לי, שאני לא אגיד בעברית. אתה נותן המחאה פתוחה לחייל לעשות מה שהוא רוצה? לא, אני נגד זה, סליחה. לא, לא, סליחה, כן. סליחה, סליחה. כן. כמו שאני מבין את הצעת כן. החוק, מדובר בקודם כל לראות עם העניין באמצעות המנגנון המבצעי משמעתי של הצבא, בלי שום קשר למשפטני הצבא, כן. האם האירוע נכנס למסגרת המשמעתית, פיקודית, מבצעית של הצבא. וזה יעשה על ידי המנגנון הצבאי. המנגנון הצבאי יכול להגיע למסקנה שהמקרה הזה יוצא מגדר העניין המשפטי, סליחה, המבצעי, משמעתי. משמעתי, ואז ייכנס הדרג המשפטי לטפל בעניין. אבל נכון מאוד שקודם כל, מה שקורה, לא שחייל יוצא לחופשה ורב עם מישהו ויורה בו, בוודאי. כן? אלא תוך כדי פעילות מבצעית, אין חולק שמדובר בפעילות מבצעית, והחייל מבצע מעשה שלכאורה הוא חורג מהנועל הפיקודי, משמעתי, מבצעי הרגיל, אז קודם כל צריך לראות אם התרופה למחדל הזה היא אכן משמעתית, צבאית, פיקודית, ולא תכף לרוץ לבית דין צבאי. בדיוק. ואם זה החוק, אז זה חוק מבורך. משום שאם היה חוק כזה בתקופה שהתעללו באלאור עזריה, אז הוא לא היה מגיע לבית דין צבאי. אוקיי. לגמרי, לגמרי נכון. מאי גולן, יש לנו אותה חברים? אין קול ואין עונה. טוב, עוד מעט, עוד מעט יהיה איתנו כאן מאי גולן בעניין הזה. אפשר שאלה של... בוודאי, זו התוכנית? זו התוכנית, אין בעיה. אז כפיר ססון ממבשרת ציון, שלמעשה הוא מהקסטל, כי הוא מהטובים, אתה יודע שהמבשרת מחולקת לשניים. יש את הצד האשכנזי השמאלני של מבשרת, ויש את הצד שלנו בקסטל. אז הוא שואל, האם לראש הממשלה, הוא שואל את יורם ואותך בועז, והוא צופה נאמן של התוכנית, עדוק, האם לראש הממשלה אין סמכות לדרוש ממנדלבליט לתת תשובות לציבור לגבי ההקלטות ומסמך הרפז? הרי הוא תחת סמכות הממשלה ועובד ציבור. הוא כבר דרש. המצב הוא כבר דרש. המצב הוא הפוך. כן. ראש הממשלה, כן, הוא זה שצריך. מאז שנשדדה מהממשלה הסמכות לפטר את היועץ המשפטי, כן. היא הממשלה היחידה בעולם שאין לה סמכות כזאת, מאותו רגע רק היועץ המשפטי יכול לדרוש תשובות מראש הממשלה. ראש הממשלה היום לא יכול לדרוש מהיועץ המשפטי כלום. בדיוק. כן. שום דבר. ולכן חוק היועמ"ש הוא חובה. ולכן היועמ"ש הוא למעשה ראש הממשלה על. למה? כי הדיקטטורה של בג"ץ קבע שמה שהיועץ המשפטי אומר, את זה יש לבצע. זה לא ייעוץ, זה פקודה. ומי שלא מבצע, גם לא יוכל לבוא לבית המשפט ולהסביר למה הוא לא רוצה לבצע. טוב, בואו חברים, ככה, מאי גולן, חברת הכנסת מאי גולן נמצאת איתנו על הקו. ערב טוב, מאי. ערב טוב, בועז, ערב טוב לפרשנים המקסימים שלך, לצופים היקרים של ערוץ 20. גזלת לך דקה מהשידור, חבל. טוב, אבל בכל מקרה, תשמעי, אני חייב לומר, יום חמישי פנית אליי באמצע התוכנית, שמעת על חוק החסינות הזה, אמרת שאת רוצה מיידית לטפל בזה, חיילי צהל, מעל הכל, כך כתבת לי. וקודם כל, תודה וכל הכבוד. אנחנו מפרגנים לכולם, אגב, תבואו גם משמאל, כחול לבן, אחרים, נפרגן לכל מי שיפעל למען הציבור. אנחנו לא חוסמים אף אחד.
ויש כאלה שכותבים לי קודם בועז ימינה, כי הוא אלה את הילד שקט. עכשיו יגידו שאני ליקוד, כי אני מאי גולן. טוב, אולי אם אתה תתקשר לאיתמר בן גביר, בכלל לא ידעו לאיפה לקחת אותי. מאי, בואי ממש בקצרה, חוק החסינות החשוב הזה, היום נפגשת עם עורך דין אייל פלטק, אמרת לי גם אחר כך שהחוק הזה חשוב מאוד. קודם כל, אני רוצה לציין שזה לא איזה, אתה יודע, פריבילגיה להגיש חוק הזה, זו זכות ושליחות בסיסית וקיומית שלנו להגן על חיילי צה"ל. אני חושבת שזה לא צריך להיות בכלל עניין של ימין או שמאל, זו צריכה להיות שליחות של כל חברי הכנסת היום בכנסת ישראל. לצערי, זו לא המציאות, אבל אני רוצה לציין שכשראיתי את האולפן שלך ביום חמישי האחרון וראיתי את ההצעה של עורך דין פלטק, מיד, אתה יודע, לא הסתסתי לשנייה, וכבר היום נפגשנו, עבדנו על הצעת החוק, כמובן שאני כבר אגיש אותה בזמן הקרוב, ואני חושבת שזו החובה המוסרית שלנו להגן על החיילים שלנו, שאנחנו שולחים להגן עלינו בחייהם, על אזרחי מדינת ישראל, על הביטחון של המדינה הזו, שהיחידה שיש לנו, וכשקושרים להם את הידיים מאחורי הגב, וכשמפקירים אותם, וכשלא נותנים להם את הביטחון המלא להגן עלינו בזמן שהם שם מסכנים את חייהם, אני חושבת שזו בושה וחרפה, ואני גאה להגיש את החוק הזה, וכמובן אני אעשה הכל כדי שתהיה לו תמיכה מלאה מכלל חברי הכנסת. אני קוראת מפה לכלל חברי הכנסת, זה לא ימין ושמאל, זו לא פוליטיקה דמגוגית קטנה וזולה, זה חיילי צה"ל, ובלי חיילי צה"ל אין מדינת ישראל, וזו החובה שלנו להגן עליהם. טוב, נקווה שגם שר הביטחון בני גנץ, לא נראה לי שתהיה לו פה ברירה כל כך גדולה, נראה לי שהוא לא יוכל. מאי, שלום, אני מכיר לפחות חבר כנסת אחד שלא הצטרף לחוק, והוא שר הביטחון לשעבר בוגי יעלון, כי הוא הרי בפרשת ללא רזריה, כבר הוכיח שהוא לא רק בעד משפטיזציה, הפוך. הוא גם השופט עוד מקודם ומחרות. כן, כן, התבעמות, איך הוא אמר, חייל שסרח. כן, כל הדברים האלה. טוב, חברים, מטרת החוק הזה רק במשפט, בועז, היא בדיוק למנוע ממקרים, אגב, המקרה של ללא רזריה אולי היה קצת חריג, אבל בדיוק למנוע מחיילי צה"ל להרגיש שהם באיזושהי סכנה כשהם מבצעים את המוטל עליהם. וגם בני גנץ וגם בוגי אלון, אפילו שהוא עשה טעות חמורה לדעתי בפרשת אלאור עזריה, צריכים לזכור מה זה אומר להיות חייל צה"ל במדינת ישראל, ואיך אנחנו צריכים לגבות אותו לא במאה אלא במיליון אחוז. יפה, חברת הכנסת מאי גולן. אני חייב להקריא ציוץ של נדב וייסמן, שהיה התובע במשפט אלאור עזריה. אני כעסתי עליו מאוד שהוא בסיכומים זרק על הילד הנחמד מרמלה את כל הרפש שלו. הוא אמר, צהל תמיד היה טהור נשק, הוא לא למד היסטוריה. עכשיו שים לב שהפרצוף הפוליטי שלו מתגלה, תראה מה הוא כתב. גן זוכה למחיות כפיים ממי שלא הצביעו לו. אני מכיר אישית מצביעי כחול לבן רבים, אין אחד שתומך בתבוסתנות שלו. שים לב מה כותב החבר שלך נדב וייצמן, הפרקליט האובייקטיבי. גנץ קיבל מאיתנו מנדט להחליף את הדיקטטור, לא לחבור אליו. שים לב, יורם. אדוני, רק מי שהוא איש שמאל קיצוני יכול להיות התובע במשפטו של אלאור עזריה. חד משמעית. במשפט של חייל בכלל. גם, אתה יודע, התנדב, יצא מהלשכה המפוארת שלו. הנה, הכל מתגלה, יצא המרצע. טוב, בואו רק נתקדם. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב יחד איתך אחרי הסיפור הזה. שטאפ, כאן של האולפן הפתוח שלנו, יחד איתך ועם עורך דין אייל פלטק. ככה זה צריך לעבוד. תקשורת, נבחר ציבור, חברי כנסת, אזרחים או אזרחים, חברי כנסת, נבחר ציבור, לא משנה, הכל ככה ביחד, אבל כולנו צריכים לפעול למען כולנו, וזה יפה מאוד, תודה רבה לך על הפעילות הזאת. ממש לפני סיום, רק נאמר, יש לנו כאן לא מעט, לפני לא סיום, סיום תוכנית, לפני ההפסקה, יש לנו כאן לא מעט תגובות על העניין הזה, גם של חוק החסינות, גם על החסימות ברשת החברתית. חוק החסינות לא, לחיילי צה"ל, לא להבדיל אותו. נכון, לא זה כבר נשמע כאילו כי זה. כי כשאומרים חוק החסינות, כן, גם מתכוונים, אותו בית המשפט יכול לפסול, אבל קודם כל שיעבור. אז צריך לומר שיש כאן עוד לא מעט שכותבים לי שהם נחסמו על דברים הזויים. אני לא יודע לבדוק, אז אני לא מקריא על מה הדברים שהם כותבים, אבל על דברים הזויים. תראה, נחסמו, החוק הזה יכול להיפסל על זה שהוא מפלה בין חיילי צה"ל למחבלים. כן, בישראל הכל יכול להיות. הוא מפלה בין חיילי צה"ל למחבלים. תצייץ לווייסמן. מבין? וייסמן איש יקר. כן, תכתוב לו, כן. אתה ראית. יקר, עולה לנו המון הסיפור הזה. כן. בסופו של דבר, יקר תרתי משמע, אולי יקר מבחינתך, אבל יקר השני. לא, אני לא אהבתי אותו בפרשת. חברים, אחרי ההפסקה, אמרתי לעינת גלוסר, אחרי ההפסקה, חברים, אנחנו נהיה כאן גם עם סקר בנושא של מנדלבליט. חברי הכנסת היקרים שצופים בנו, תמשיכו לצפות, כי הסקר הזה הוא בעיקר עליכם, ונהיה גם עם התורים המצולמים שלכם מהבית. מיד.
האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים גם לתורים שלכם, רבע שעה לסיום התוכנית. בואו נראה לכם רגע סקר שפרסמנו בחדשות 04-04 עם השאלה, האם נבחרי הציבור שלנו, חברי הכנסת שלנו, צריכים לדרוש את פיטורי דוקטור אביחי מנדלבליט, לאור כל הדברים שחשפנו כאן באולפן, שנחשפו גם אצל איילה ואחרים, יואב יצחק, אנשים שבאמת פעלו בעניין הזה. היום הכל ידוע וברור. חברים, הסקר, קונטרול, שימו לנו את הסקר על המסך. הנה הסקר שלנו. 10% מתוך 4,155 מצביעים בלבד, סבורים שחברי הכנסת לא צריכים לעשות שום דבר, אבל 90% דורשים ארי שמאי, שהם חייבים לדרוש, חברי הכנסת שלנו חייבים לדרוש את פיטוריו ומיד. אני חושב שבזה לא תהיה לך מחלוקת. לא תהיה לי מחלוקת, זו פרשה, זה פרשה, תראה. זה פרשה חמורה, אין מה לעשות. הבן אדם שמתהדר בנוצות הכי טהורות שיש, היועץ המשפטי לממשלה, מה שיורם אמר קודם, האורים והתומים, יחד עם פרקליט המדינה, הם אומרים... דרך אגב, עכשיו זה אותו בן אדם. כן, בוודאי היום זה אותו בן אדם, כן. הוא מתייעץ עם עצמו. כן, בסדר. הם לא מספרים אמת לבית המשפט העליון? מה, הם טוען מעצרים שמשקר שופט שלום? לזה אנחנו רגילים. אבל הם... לא יאומן. אני אפנה את זה לך עם שאלה שמגיעה מביבי שלומו. ביבי שלומו, תושב מדריד בספרד, כותב כך, המינוי של מנדלבליט נולד בחטא, לכן גם כל כתב האישום נגד נתניהו צריכים להיות בטלים ומבוטלים, והוא צודק. הוא צודק ב-100%, רק הוא לא מתבטא נכון משפטית ואין לי שום טענה אליו. המינוי של מנדלבליט הוא בטל מעיקרה. מדוע הוא בטל מעיקרה? יועץ משפטי על פי חוק, על מנת להתמנות לתפקיד, חייב לענות על כל תנאי הסף ששופט בית המשפט העליון. בין תנאי הסף הללו, ראה המקרה של השופט דנציגר, אם אדם שרוצה להתמנות לתפקיד יועץ משפטי, נחקר בעבר בחשד בפלילים, התיק נסגר, לא הוגש כתב אישום, אבל... התיק לא סתם צריך להיסגר, הוא חייב להיסגר מחמת חוסר אשמה. כל עילה אחרת סוגרת את הדלת בפני אפשרות של פלוני להיבחר ולהיות יועץ משפטי. מאחר ואנחנו, אין מחלוקת שהתיק של מנדלבליט לא נסגר מחמת חוסר אשמה, אלא מהסיבות הבאות. מלעילה. עבירה פלילית ברף הנמוך. יש לנו את המכתב של ויינשטיין. כן, התנהלות בעייתית ברף הנמוך, זו הגדרה. העבירה התבצעה במשך זמן קצר ביותר. 24 שעות. היא גרמה לנזק אפסי, עבר ללא דופי, עבר ללא דופי, ולכן ממכלול הסיבות הללו, שבינם לבין חוסר אשמה אין ולא כלום, נסגר התיק, וזאת הייתה צריכה להיות סגירת הדלת בפני מנדלבליט להיבחר כיועץ משפטי. עכשיו... כולל לשמש מזכיר הממשלה, צריך גם לומר, גם זה שמשמש באמצע. הוא אמנם מונה לתפקיד, אבל זהו מינוי חסר תוקף מלכתחילה, הוא בטל מעיקרה, ולכן ההוראה לפתוח בחקירה נגד נתניהו, שרק היועץ המשפטי לממשלה על פי חוק יכול להורות, היא לא קיימת, ולכן כל החקירות לא קיימות. קל וחומר שכתב האישום לא קיים, שעל פי חוק חייב לחתום עליו כן. יועץ משפטי. אבל שנינו יודעים שלא יעשו עם זה שום זה דבר. זה עניין אחר, כן. זה עניין אחר. במדינה מתוקנת, בדמוקרטיה מתוקנת, היום ב-8 בבוקר, מנדלבליט היה חדל להיות היועץ המשפטי לממשלה. ואז גם יורם, נגיד שאני מסכים לדעתך, לשיטתך, ואני לא חושב שאני מסכים, אבל לא נתווכח על זה עכשיו משפטית, נגיד שאני מסכים, אז גם כל הפעולות שלו כיועץ משפטי לממשלה, כל ארכה, הרי בחוק סדר הדין הפלילי, ובהרבה מקומות נדרשות פעולות של חתימה של יועץ משפטי. כן, רגע אחד, רגע אחד. תראה. לא מדבר על הצעת הסמכויות. למשל, יועץ משפטי גם הוא זה, שצריך לאשר הגשת כתב אישום נגד חבר כנסת. נכון. עכשיו, בוא נניח, לא היה מקרה כזה, כן. אבל בוא נניח שהוא חתם על כתב אישום שהוגש נגד חבר כנסת, וחבר הכנסת הורשע. ישאל השואל, האם הרשעתו בטלה? לא. למה? מנדלבליט בחתימתו
לא מרשיע. אם היה הליך משפטי, נשמעו בו ראיות, ובית המשפט על סמך הראיות האלה הרשיע, זה מנטרל את העובדה שלא היה צריך להיות מוגש כתב אישום. הוגש כתב אישום, הוא בורר לגופו של עניין, נשמעו ראיות, בית המשפט עשה את מלאכתו והרשיע, זה לא מנדלבליט הרשיע, זה בית המשפט. לכן כאן לא. אבל כל צעד של מנדלבליט אישית, שלא קשור בזה שבית משפט אישר, אישר אותו, הוא בטל מעיקרה. הוא וויד. וויד, כן. טוב, רינת כותבת בדיוק הכל, הכל, כל התיקים יצטרכו להיפתח מחדש, כלומר, כתבי האישום לא תקפים, כותב אמיר אברמזון, ועוד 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 בנושאים המעניינים האלה. עכשיו, אני אומר עוד דבר. איך, רגע, רגע, יורם, אנחנו לא נספיק. אהרון חדד כותב איך לעזאזל, הוא ממשיך בתפקידו. רומסים את החוקים ברגל גסה, כותבת אופרה בן שטרית, ורויטל כותבת שי ניצן החליט שלא להחליט, וזה נשאר כך. החליט שלא להחליט כדי, ככל הנראה, לכאורה להחזיק את מנדלבליט. בואו נעבור רגע לסרטון החשוב מאוד של דוב. בואו תראו איך הפוליטיקאים שלנו יום ככה ויום ככה, כמו בגשש החיוור, ככה וככה, הנה. טוב בועז ולכל צופי האולפן הפתוח. לי קוראים דוב טרחטמן ואני תושב סדרות. שאלה שלי היא כזאת בועז. היום הופרחו בלוני תבערה מעזה לעבר שטחי ישראל על ידי מחבלים. לפני הבחירות אמר בני גנץ שהיה מכהן כשר הביטחון והוא ראש הממשלה החליפי, שעל כל מקרה כזה יש להגיב בחומרה. אז עד עכשיו לא שמעתי תגובה של בני גנץ בנושא הזה, וכרגע לא נראה שנעשים מעשים כלשהם כדי למגר את תופעת בלוני התבערה. אז השאלה שלי היא כזאת, מה בני גנץ מתכוון לעשות בנושא הזה? להמשיך לנפח אוויר בבלונים. יש לו שם נהדר, דוב טרחטמן. כן. ואני אגיב לו, גנץ... טרחטמן זה אדם חושב. אדם חושב, לא, לא, לא רק דרך, הוא גם בוטח לפי דעתי, אבל לא משנה, בסדר. אני אגיד לך משהו. גנץ לא יחסל את עזה, כמו שהוא לא יעשה ועדת חקירה על הצוללות, שגם את זה הם הבטיחו לציבור הבוחרים שלהם, נכון? דוב יקר, יש הבדל... הם הבטיחו גם משרד הבריאות להפוך אותו, ואפילו לקחו אותו. יש לפני הבחירות ויש אחרי הבחירות. רגע, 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 רגע. אתה זוכר איך גנץ השתלח בנתניהו בעניין של הדולרים מהמפרץ? אה, כן, בטח, היום הוא מאפיין. אדוני, אדוני. הוא חותם, נכון? האם לא ייכנסו יותר דולרים מהמפרץ בגלל שגנץ שר הביטחון? אבל אני אגיד לכם, לא, אבל האם... אבל אני איתו עכשיו, יש לו תירוץ. באמת. כי עד לפני שהוא הצטרף לנתניהו, עד לפני הפירוק הזה בתוך כחול לבן, היה כתוב לו הכל על הטלפרומפטר. אה, בסדר. כתבו לו, הוא יקריא. עכשיו לא כתוב לו, מה אתה רוצה שהוא יעשה? בסדר. מה אתם רוצים שהוא יעשה? גם הצד השני יפרו. זה נשמע מצחיק, זאת האמת. גם מהצד השני יפרו הבטחות בחירות. דרך אגב. אנחנו אוהבים שבצד השני יפרו. דרך אגב. לא, הבטחות שלנו, לא, בצד שלנו התכוון. זה מה שאמרתי, אנחנו אוהבים. אנחנו לא אוהבים שניסן קורצר משפטים. זה היה אחד מה זה. זה ברור שאנחנו לא אוהבים, אבל אם זה יביא ליותר הצבעה בבחירות הבאות, אנחנו מאוד אוהבים. דרך אגב, גם אשכנזי תקף בבוטות. מה זה תקף? את הדולרים. את הפרוטקשן, הוא קרא לזה. לא יכול להגיד דמי חסות. הם נסו לעזה להצטלם. לא נעים לו להגיד דמי חסות בעברית. פרוטקשן. גם אמרו שאנחנו משלמים את זה, זה לא נכון. אני אומר, נתניהו מכניס דמי פרוטקשן לעזה. ואתה, אדון אשכנזי, מה אתה תעשה? לא ייכנסו יותר? מה שעשה גם ליברמן. כן. כולם עשו את זה, אצלו זה התחיל אגב. מה זה משנה? מה עם ליברמן? אני גם מתגעגע אליו. אתה מתגעגע אליו, תקשר אליו, תחת את הטלפון. כן. הוא לא עשו כל כך עכשיו, הוא בדרך כלל מצייץ פה ושם. ביום שישי הוא צייץ. מי זה הוא? ליברמן. ליברמן. הזכרת לי, ממש לפני הטרור המושתק שלא נשכח. ביום שישי הוא צייץ, שהוא יראה לה איזה סיפור של אביו ומשהו, איזה משהו, איזו חרדים שהתגייסו, והוא כתב, הנה לכם דוגמה, ככה צריכים לעשות החרדים וכולי וכולי, ולא ללמוד מהרבנים שלהם שגורמים להם לעצלות. אתה מבין? החרדים הם עצלנים, לפי ליברמן. זקה עצלנים, איחוד הצלה עצלנים, מוסדות הרב פירר עצלנים, עזר מציון עצלנים, עזרה למרפא אמרנו עצלנים. והוא א' ד' גורדון. ידידים עצלנים, כולם עצלנים, עשרות אלפי חרדים שמתנדבים כל החיים עצלנים. אתה, ליברמן, חתיכת פקקטה, לא יודע, לא רציתי בכלל להזכיר אותך, למה הזכרת לי אותו? לא, מי אתה בכלל? מי אתה, ליברמן? מה אתה עשית בשביל מדינה חוץ מכלום? חוץ מלקחת את המדינה למערכות בחירות אחת אחרי השנייה. אתה הבטחת לבוחרים שלך שהחרדים לא יקבלו יותר, אבל הנה הם מקבלים. אז זאת אומרת, עבדת עוד פעם על הבוחרים שלך.
בוחרי הימין, הם ימין. אתה, ליברמן, סלח לי, באמת קשה לי לומר את זה, אבל אתה בפוליטיקה, בסדר? כלומניק, זה מה שאתה. כלומניק בפוליטיקה, קשקשן, חרטטן, מסית, כל מה שאתה רוצה, בדיוק הפוך, זה אתה. ומעל הכל... פשוט גועל נפש מה שאתה עושה, לומר על החרדים הצלנים, מי אתה בכלל? מי אתה? אולי נדבר על הציבור שלך? הציבור שלך, איפה שהכנסת אותו חלק ממנו? אולי שווה באמת פעם תוכנית, חתיכת עצלן. ומעל הכל, בכדי לסלק את נתניהו ממשרתו, הוא היה מוכן להיות הפודל של יזבק. כן, זה צריך לזכור. הפודל של יזבק. ולכן אני מגיש מתנה עכשיו. אור, תודה רבה לך. בבקשה. זה השיא שלי בתקשורת הישראלית. השיא שלך, סוף סוף יש שיאים פה. לקרוא את הטרור המושתק. הטרור המושתק, חברים, על המסך, שימו, הנה, בבקשה. ואוי ואבוי לך אם לא יהיה שם איסאוויה. אני כבר אומר שאין. הטרור המושתק ביממה האחרונה. ערבים תקפו באבנים אוטובוס שחלף סמוך לאל הרוב. ערבים השליחו בקבוק תבערה לעבר ג'יפ צבאי דרומית ליצהר. נזק לשמשת רכב בפיגוע אבנים בכביש 446 סמוך לנעלין. נזק לשמשת רכב בפיגוע אבנים סמוך לכפר בית עומר. שריפה פרצה בגדר היישוב בית אל כתוצאה מפיגוע בקבוקי תבערה. לפחות 13 פיגועים בוצעו ביממה האחרונה. המידע בסיוע חדשות 0404. והצלה יוש, וסליחה, אין איסאוויה. אין! כנראה היה שקט. כמה אירועים כתוב שם סיפור? 13. 13, עד לשעה 8 שערכנו את זה. בר מצווה. מ-13 אירועים היה אפשר לקחת DNA. כן. לא לוקחים כלום. כן. מה שנכון, נכון. אולי עוד איזה חבר כנסת ככה ירצה לעשות איזה מעשה ולהגיש איזה הצעת חוק בנושא האבנים? היה גם גרפיטי. או טיפול? לא חייבים הכל הצעות חוק או טיפול? היה גרפיטי גם, לא? כן, גרפיטי עם טוש באיזה כפר. באיזה כפר. והפעילו את כל הצבא בשביל זה. צריך גדוד כדי שהמשטרה תוכל להיכנס. והגיע מזאפ. וצריך הודעה של משטרת ישראל. והגיע מזאפ כמובן. כן, והודעה, הודעה לתקשורת. אגב, הודעות לתקשורת, ממש בדקה האחרונה אני חייב לומר, זה גם מרתיח ומכיס. היו את ההפגנות המטורפות האלה, את הטירוף הזה ביפו, נכון? כן. כן. משטרה בהודעות שלה לא כותבת ערבים. זה לא ערבים. פלשתינים. חרדים מפגינים? חרדים. כן. הפגנות חרדים, ערבים, מציתים מבנה של העירייה, שרופים פחים, כלי רכב. אין את המילה, אני לא מדבר על התקשורת, חלק מכלי התקשורת, זה לא מעניין אותי. יפויים. אבל משטרת ישראל. כן. יפויים. כן. כן. יפויים. יפים. יפויים. יפים. יפויים יפים. חרדים, המשטרה ישר חרדים, קיצנים. כן. זה בסדר, אני לא אומר שלא, אבל בואו נשים את הכל על השולחן. משטרת ישראל. איי, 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 חיל החינוך אתם יכולים להיות. הם מנסים לחנך אותנו מחדש. ככה משטרת ישראל עובדת. דרך אגב, גם תמיד. והשר אוחנה לטיפולך העניין הזה. אני יודע שאתם לא כל כך יכולים לגעת בדוברות, אבל אתה לא פרייר, אתה יכול לגעת בכל דבר. תפיל בהם גם קצת. דרך אגב, דרך אגב, כשמבוצע איזשהו מעשה עבירה בולט שראוי לכיסוי תקשורתי על ידי ערבי, למשל מהגליל, אף פעם לא יגידו ערבי, תושב אחד הכפרים. כן. תושב אחד כן, הכפרים. כן, ברור, ברור. אתה מבין? תושב אחד לא, הכפרים. לא, אתה יכול גם לעשות אולי כפר נחום. יש אני להם. אני יודע, אבל גם לא כפר ישוע. אבל סליחה, יורה. אבל, גם לא אומרים, אבל גם לא אומרים יהודים, אז זה בסדר. לא, אומרים לא חרדים, אבל. אומרים חרדים אומרים. באתרים כותבים חרדים. ואם מתנחלים, הם כותבים מתנחלים. כן. ואם זה ביהודה ושומרון, הם מפעילים גם את המחלקה, טוב. אבל לא כותבים יהודים. עד כאן האולפן הפתוח. הרי שמאי, תודה רבה. תודה רבה. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה גם לך. תודה לכם, צופינו היקרים. אנחנו גם מחר נהיה עם עוד תוכנית, עם התורים שלכם, השאלות שלכם, ועם חברי הכנסת שאולי יטפלו בדברים שאתם מעלים. זה מה שחשוב בשורה התחתונה. אזרחים, כולם ביחד, אנחנו כאן איתכם. המשך צפייה מענה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית. זכור את זה, טראמפ, הנצחית.